שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-11 ביוני 2016, שבת שלום לכולם, יום שבת של ירח בבתולה, שמחדד את המרובע המשתנה הגדול בשמיים, הוא נמצא במולות לנפטון היום, במרובע לווסטה, במרובע לשבתאי, על יופיטר, על ראש דרקון, יום שמצד אחד יש בו הרבה אינטואיציה, ואנחנו יכולים ככה לנקות בראש הרבה מקומות שהיו לנו מבולגנים בזמן האחרון ולעשות בדק בית וסדר בית ולצאת אל השבוע החדש יותר שלווים, יותר מסודרים לקראת האתגרים שמגיעים אלינו, אבל זה גם יום שבו אנחנו יכולים להיות רגישים מהרגיל, וזה יום שקשה לנו להתמודד בו עם סמכויות, עם אנשים שמגבילים אותנו, ואנחנו צריכים הרבה מאוד חופש. אנחנו יכולים להיות גם מאוד ביקורתיים. שימו לב לכל הדברים האלה, זה אותם ימים כמו שאנחנו מדברים בזמן האחרון, שבהם אסור לנו לתת לרגש לשלוט בנו, ואנחנו צריכים באופן קצת מרוחק להמשיך לעשות את מה שצריך לעשות, ולא לתת לדברים לצאת מפרופורציה. ועם כל זאת, עדיין יום עם המון אינטואיציה, המון אפשרות לחופש, לסדר, לניקיון, ולהתנת מטענים לקראת השבוע החדש. אז תודה רבה שהקשבתם. אנחנו נתראה מחר, שיהיה לנו שבוע מצוין. להתראות.